רוצים לומר שלום לאביר קארה. שלום, אביר. אביר קארה שומע אותנו? תכף. שלי עכשיו פתוח, בוקר טוב. עכשיו שומעים אותך, אביר, מה העניינים? ברוך השם, עד כמה שאפשר. אנחנו שומעים הרבה מאוד סיפורים מאוד קשים על משפחות ובעלי עסקים שעוברים תקופה לא פשוטה. רק תן לי להגיד מי אתה. אני שולמן. אתה בעצם המצאת, אתה ממובילי המאבק הזה של העצמאים, ואני מניח ששמעת גם את הגברת גרינברג מדברת על כך שחייבים לחשוב על רשת ביטחון וכו' וכו'. לא נראה לי שהשתכנעת. מה המצב בשטח? תשמע, קודם כל, לא הייתי רוצה שדיון יהיה דיון של דמי אבטלה. אנחנו בקבוצה שלנו, ואני שולמן, יצאנו לדרך לפני חצי שנה, ויצאנו לדרך מתוך הבנה, שהסביבה העסקית כלפי בעלי עסקים במדינת ישראל היא לא סביבה הוגנת באופן כללי. אז יש פה הרבה מאוד שינויים לעשות, שהם הרבה לפני מה אתם נותנים לי, למה תפסיקו לקחת מאיתנו. אני דרך אגב חולק עליה בנושא דמי אבטלה, בעיקר עם שכירים בעלי שליטה, שהם שכירים בחברה של עצמם, שמשלמים ביטוח לאומי בדיוק, כמו כל אחד אחר, כמו כל שכיר אחר, והם צריכים להיות זכאים לאבטלה, הם משלמים את הרכיב הזה. אז על זה הם יצטרכו לתת את הדעת אצלם. עכשיו, אני יכול להגיד לך שוב, אנחנו עוברים תקופה מאוד מאוד לא פשוטה, ככל שאנחנו יכולים, בתקופה הקרובה, המשק יחזור לעבודה על פי התנאים שאנחנו נציב, ולא לפי, עכשיו שר האוצר אמר להרים ידיים, זה לא יקרה בצורה הזאת. אז מה יקרה? לא הבנתי. אתם תפרו את ההנחיות? אנחנו לא נפר את ההנחיות, אנחנו פשוט לא נחזיר את המשק לעבודה, ככל שאנחנו יכולים, אם זה קשור בגנים הפרטיים, ואם זה קשור אצל בעלי המסעדות, אנחנו נחזור לעבודה בתנאים שיש פה סביבה הוגנת, שיכולה לחבק את בעלי העסקים. המסעדות סבלו לפני כן מחוק טיפים, סבלו לפני כן מיתל עובדים זרים לא הגיוני, סבלו מחוק המע"מ, סבלו מכך שאין כוח אדם, כל הדברים האלה שאנחנו צריכים להביא אותם לפתרון. נביא אותם עכשיו לפתרון לשולחן, מעבר לזה שאנחנו לא נאפשר שיהיה המשך החרגה, של בעלי עסקים ממענקים. דובר פה עכשיו על מענקים שאנשים קיבלו, אני יכול לתקן ולומר שרוב בעלי עסקים במדינת ישראל לא קיבלו מענק. אז לא קיבלו באמת מענק, אז זה יפה מאוד לכותרת ולעיתון ולחדשות, אבל כן. זה לא באמת קרה בפועל. ועכשיו אתם אומרים, בואו, אתה אומר לחברי הכנסת עכשיו, לפרלמנטרים, קצצו, חזק אצלכם גם. נכון, זאת שאלה שלא שאלת אותה, והייתי שמח אם היית שואל בפעם הבאה את השאלה הזאת, מאיפה הביאו את הכסף. אנחנו חושבים שהמגזר הציבורי השמן צריך להכניס את היד לכיס אצלו, ולא כמו שהם רגילים ששולמן משלם. ההרגל הזה ששולמן משלם צריך להסתיים. והתקופה שבה בעלי עסקים הופלו לרעה במדינת ישראל הסתיימה לפני חצי שנה, אבל בוא נגיד שעכשיו בקורונה זה יהיה מאוד בולט, ואנחנו נפעל כדי לסיים את זה, ושבעלי עסקים יוכלו לחזור לעבודה, שיש להם סביבה הוגנת, שהם יכולים להיות איתנים וחזקים, ולא עכשיו לעמוד כמו שבר כלי ולהתחנן באוצר שמישהו יטפל בהם. צריך לזכור שמי שמשלם את המסים במדינת ישראל זה בעלי עסקים. 60% מהמועסקים במשק מועסקים בעסקים הקטנים והבינוניים, והגיע הזמן שהתייחסו אלינו כראוי. אביר קארה, אני שולמן, תודה. תודה רבה.